רוצים, זה לא מה שהוא אומר. מה שהוא אומר, מה שהוא אומר זה יש לכם את הקרדיט, כנסו, תתקפו, תנהלו אוכלוסייה בצורה חכמה, ואני לא קורא להם נאצים, ככה הוא אומר. בוא נדבר בעניין הזה עם צביקה יחזקאלי, ראש הדסק לענייני ערבים בחדשות 13, בוקר טוב. בוקר טוב לכם. עם סדרה מדהימה שעולה היום, אנחנו עוד נגיע לזה, ראינו אתמול את הפרומואים, באמת מטורף. איך זה נקרא? הקם להורגכם? הבאים להורגך. הבאים להורגך, סליחה. כן, נדבר על זה אחרי זה. איך אתה רואה את מה שנקרא את בניית הנמל מול ההתבטאויות של ביידן, מול מה שצריך לעשות, מול מה שהרמטכ"ל יושב עם בחירי הצבא ומתכננים את המשך הלחימה? אופטימי, פסימי, משהו כזה? לא, אני לא רואה את זה אופטימי, פסימי. אני נתח לכם את זה לפחות איך זה נראה בשטח ואיך זה נראה בעיני הערבים. שנוחתת חבילת סיוע והם שומעים שביידן אומר לישראל שאסור להיכנס לרפיח. תראו, אני חושב שהאמריקאים עכשיו אומרים סוף סוף את אשר על ליבם, הם שמרו את זה כנראה 5 חודשים בבטן, נתנו לנו המון המון קרדיט, בין אם זה בחימוש ובין אם זה בלחשוק שפתיים ולראות כל מיני דברים בעזה, וזהו, נגמר. הם ראו שזה הדבר הזה כנראה לא הולך להכרעה, והם לוקחים פה צד, בוא נאמר ככה, בכותרת, בכותרת, האמריקנים אומרים לישראל, אתם לא תגיע לחיסול חמאס, אתם לא תכנסו לרפיח, לא מעניין אותם 134 חטופים שנמצאים ברפיח, מעניין את האמריקאים הנראות של המלחמה הזו, והם מתערבים ברגל גסה בזה שהם עושים את העניין של הסיוע, וזה שהם אומרים שאסור את העניין של לא לעשות הפעולה ברפיח. חברים, פעולה ברפיח היא הכרחית לסיום המבצע במטרות שהוגדרו בשביל העשירי, דהיינו, חיסול החמאס, מה שנקרא, יכולות צבאיות ואזרחיות, ואתם יודעים שאני תמיד אומר שה... איפה אתה רואה שהם אומרים אסור לעשות את הפעולה ברפיח? אומרים יש קווים אדומים לפעולה של רפיח, לא אסור לעשות. לא, אני שמעתי הבוקר, אני היום בבוקר שידרתי ושמעתי במבזק שביידן אומר שהפעולה ברפיח היא בעייתית. לא, שיש בה קווים אדומים, ואז הוא, ואני, אני לא יודע, אולי אני אופטימיסט, אבל אני... אתה לא יכול 30 אלף הרוגים, זאת אומרת, אתה לא יכול לעשות הרוגים. אתה לא יכול לעשות, יש תנאים לפעולה ברפיח, זה לא מה שהיה עד עכשיו, בוא נאמר ככה, פחות הוא אומר לך. זאת אומרת, הוא מגביל אותך בסיפור של רפיח, ונותן לך, וזה הדבר לדעתי יותר חשוב, הוא נותן אורך רוח, ברגע שיגיע הנמל הצף הזה, כך הם מתכננים, הם רוצים לשים 2 מיליון מנות ביום. עכשיו, תבינו רק איך עזתי רואה את זה. עזבו עזתי מעורב, בלתי מעורב, אתם יודעים מה דעתי על העזתי. עזתי שרואה חבילת סיוע שבאה מארצות הברית, והוא מסתכל על האוכל המוזר הזה ופותח אותו. ומסתכל על הדבר הזה ואומר, זה שהאמריקאים שולחים לי אוכל, זה אומר, שימו לב שאני שלי. צודק. כן. בדיוק, לא, כן. שאני צודק. אתם מבינים, זה בדיוק מה שקורה כשאתה נותן הקלות, ואז אתה אומר, תשמע, הם מבינים שאני מדינה חזקה, ואני מציית לחוקים בינלאומיים וכו', אז אני חזק, אני נותן. בשכונה שלנו מי שנותן, הוא מודה בזה שהוא לא צודק, עד כדי כך. זאת אומרת, בשבטים של המזרח התיכון, מי שמרגיש צודק לא נותן לצד השני שום דבר, אף פעם. אז מה, זה טעות אסטרטגית אמריקאית, או שמישהו רוצה להפוך את... טעות אסטרטגית גדולה. כן, טעות אסטרטגית גדולה, ראה אפגניסטן, ראה עיראק, ראה את כל הכישלונות שלהם, ונהלן אוכלוסיות ששייכות לאסלאם וחלקם לאסלאם הקיצוני. צביקה, תוסיף את זה, הוא דומר היום, אנחנו עשינו טעות. אחרי ה-9-11, אתה ראית את ההתבטאות הזו? זה לא ראיתי, נו, תחדש לי. כן, הוא אומר... אז תקעי לי ביידן על הבוקר. אם אני לא זוכר במילה במילה, הוא אומר, עשינו טעות אחרי ה-9-11, שנכנסנו לאפגניסטן, בעצם הוא הופך... כאילו יש איזשהו קשר, אתה יודע, בין המצב של ישראל, כמה קרוב, כמה קרוב, קרובה רצועת עזה, כמה מסכנת מול איזה אירוע באפגניסטן, עזוב, זה... זאת אומרת, אפשר לנסות לראות את ביידן באור חיובי, בסוף, בתפיסה שלי, במלחמה בין טוב לרע, מוחלט. בזמן הזה, הוא אומר, בוא נה, אני מאוד מאוד אכפת לי מהרע. ואני עושה הכל כדי לדאוג לרע. הוא מבולבל, האמריקאים מבולבלים. אני אגיד לך רק מה, אתם יודעים שהחלה 11 ספטמבר, אני הייתי אז, כתבתי כמה ניירות עמדה שביקשו ממזרחנים לכתוב ניירות עמדה. דיברו על רפורמה באסלאם וכו'. ואז אמרו האמריקאים, באמת, אני הייתי בצוות חשיבה שהיו בו אמריקאים, אמרו, אתם יודעים שאם לא היה הסכסוך הישראלי-הפלסטיני, לא היו נופלים בתאומים. זאת אומרת, עד כדי כך הם בטוחים שאנחנו מתדלקים את כל הסכסוכים בעולם. הם לא מבינים שהאסלאם מתנגש במערב, גם בלי הסכסוך הישראלי-פלסטיני. ואני אגיד לך עוד משהו. אם הוא אומר שזה טעות, מלא הוא אחרי גם לטעות הזו שבאפגניסטן, זה קרה במשמרת שלו שהכל קרס. זה היה טעות
אז חבר'ה, על מה אתה מדבר? אז איפה אתה מגיב על האחד הסוף? תראה, אני, אבל אני לא כמו זמרי שאומר שיש טוב ורע, ועכשיו מפנים עורף לטוב. אני לא ככה, לא חושב ככה. אני חושב שזה היה צריך יכול להיראות אחרת אם זה היה... אתה לא חושב שאנחנו הישראלים במלחמה מול הרע? לא, תגידו, אבל זה שאמרתי. מה, אתה לא חושב... רגע, זה לא מה שאמרתי. מה שאמרתי שיש... אני אמרתי. לא, שיש טוב ורע, ברור שיש טוב ורע, אני לא רואה שביידן מפנה עורף עכשיו לטוב, לישראל. אני לא רואה את הדבר הזה שהוא מפנה עורף. אתה רואה שהוא עוזר לרע? אני רואה שהוא גם מסייע לרע. כן, יש ציר, הוא גם מסייע לטוב מאוד. יש ציר... זה בעיה, אבל... בסדר, יש ציר שעד... לא נפסיק את החימוש. אוקיי, לא נפסיק את החימוש, יש לך עוד כמה חודשים... אני רואה פה... אגב, רואים את ההקבלה הזאת בינינו לפלסטינים, בין הטוב לרע, כשקמלה האריס אומרת, היא בעצם אומרת מה שאומרים על חמאס. היא אומרת, צריך לעשות הפרדה בין הממשלה בישראל לאזרחים בישראל. זה מטורף. זה אותו דבר, זה כמו חמאס. רגע, זה מטורף, אבל זה לא ביידן. בגלל זה אני ככה מתייחס לדבר. למה, אם היא לא אומרת את זה, הרי תמיד ביידן מוציא, זה כמו בתקשורת, אתה יודע, מוציאים את זה דרך השר כאילו הדובר היותר קיצוני, ואז בסופו של דבר... בוא נגיד את זה ככה. אתה מבין שזה הדעה. רגע, צביקה וזמרי, בוא נגיד את זה ככה. אם ארצות הברית רוצה לדפוק על השולחן ולסיים את הדבר הזה, יש לה כלים משמעותיים שאומרים, עצרתם, זהו, עצרתם, נגמר, היו 30,000... אתה יכול לעשות הכל. מה? נכון. אבל זה לא קורה. אני יכול לעשות לך הכל, כי אתה תפפי שלהם, אבל... אבל זה לא קורה, נכון? זה לא קורה. אז מה? לא, אז אני... רגע, אתה הולך על... לא אמרנו שאין שום תמיכה בישראל. לא, אני אומר לך... שבסוף בסכסוך הזה אין מובהקות ביניהם. אלה הטובים, אלה הרעים. הם מתייחסים לשני הצדדים בסוף כשני צדדים שווים שהם מתחמים. לא, לא נכון, לא נכון. שמתקדשים. בדיוק. שבסופו של דבר צריך לבוא מהאום ולשים להם איזה קו באמצע. אם ביידן לא היה בשנת בחירות, זה גם היה נראה ככה? זה לא היה נראה ככה. לא. אתה היית מקבל הרבה יותר תמיכה. לכן, שנייה, לכן, בסדר, לתוך השיקולים. העולם הוא מורכב, העולם הוא לא באמת שחור ולבן. זה מה שעצוב. זה שישראל מול חמאס. זה נושא מורכב מבחינת האמריקאים, והוא לא נושא של שחור לבן. שוב, אני רק אומר שאפשר להגיד את זה, אף אחד לא יפציע, אף אחד עכשיו לא ינתק קשרים עם ארצות הברית. אפשר להגיד את זה, אבל... אתם מתארים מצב נכון, אתם רק רואים אותו כל אחד מפני. ברור, אני רואה את זה אחר. אני שואל רק, אתם זוכרים שיש מילה אקטיבי? זאת אומרת, קרה משהו, נפל דבר, הוא אמר, ביידן בעצמו אמר שזה פי 15... בסדר, צביקה, אבל ארצות הברית מדינה של 350 מיליון איש, אתה חושב שהדמוקרטים לא רוצים לקחת בחירות שם, והם בשביל הישראל שם? אבל על מה אתה מתווכח? כולם אומרים שזה נכון, רק אומרים שאי אפשר להעלים את זה, אז אני אומר, לא, אף אחד לא מסתיר את הטוב והרע, אבל אני אומר, האמריקאים מתנהלים על הציר הזה של טוב ורע, בצורה כזאת שהם יראו לציבור שלהם, שהם גם יש להם חמלה כלפי אזרחים חפים מפשע מבחינתם, וגם יהיו בתמיכה מלאה על ישראל. ומה יצא להם מזה? יצא להם עוד טרור, יצא להם שחמאס... לא להם, לנו. זה מעניין, לנו. מה יצא להם ומה יצא לנו, זה מעניין. זה יצא עלינו, הרוגים יהיו פה, גם יהיה פה. לנו יצא אסון גדול. לנו יצא אסון גדול, חברים. אני לא יודע כמה אמריקאים רוצים שננצח. אני העליתי את זה פה איתכם לפני כמה זמן. נכון. לא יודע כמה אמריקאים רוצים שננצח. אני חושב שגם הם לא ניצחו בעצמם. והם בטח גם לא רוצים שאנחנו ננצח, ושוב אנחנו נחזור ל-30-40 שנה האחרונות שלנו. אני חושב... ולא כהקענו פה ניצחון במזרח התיכון. ועוד לא דיברנו, איך חסן נסראללה יושב ורואה את האירוע הזה מול ארגון קטן ממנו, בהרבה, ואומר, רגע, תראה מה זה, אלה מול חמאס מאבדים את האמריקאים, מאבדים את האמריקאים תוך כמה חודשים. מה יקרה להם מולי? מה אני אשיג מולם עם שלטון כזה? תאמין לי, אם אני חיזבאללה ואני רואה את זה, אני אומר, זה הזמן הכי טוב למלחמה עם הביידן הזה. אז גם, ואתה יודע מה, תסתכל על זה שנסראללה הסתכל על זה, ורואה שגם האמריקאים בהתחלה שלחו נושאת מטוסים. נכון. בהתחלה, ואמר להם דונט, ואיזה דונט ואיזה זה, אנחנו כבר בתוך מלחמה שם, בתוך הצפון, בינינו, אנחנו כבר... לא, אין בעיה, אבל הוא גם לא, אבל הוא גם לא פותח במלחמה ועם טילים ליעדים אסטרטגיים, אז זאת אומרת, זה באמת לא שחור ולבן. החות'ים הוא עושה לך את זה, יותר מזה, אתם זוכרים את זה שאובמה אמר אז לאסד, אגב, כל מי שלומד מזרחנות ואת המזרח התיכון יודע שזו הייתה נקודת מפנה, שהוא אמר לאסד, ביום שאתה תירה נשק לא קונבנציונלי, כאילו זה משלב במה הורגים סורים, אבל מילא, ואז באוגוסט 2013, אסד ירה בשכונת רוטה ישרקיה, גז חרדל וסרין, והרג 1,500 בני אדם, והמוסד הביא לו הוכחות לאובמה, שאכן זה היה שימוש, והוא כבר קידם נוסעות מטוסים וכו', ואז הם התקפלו במודשת. בסוף טראמפ עשה את זה. תגיד רגע, צביקה, אני רוצה לשאול שאלה. לך, אז תדרה, כי אנחנו אין לנו... לא, שנייה, רק דיווח קטן שאומר, קטר מאיימת על עניה ובחירי...
ידעתי שזה יצחיק אותך. לסלק את... רק שנייה, רק נגיד שהמאזינים ידעו, יש דיווח שאומר קטר זוהמת על הנהגת חמאס חול, ו... זוהמת לגרש אותה. תעיף, כן, תעיף אותה מהמדינה. בסדר. למה הם זוהמים עליהם? כי הנהגת חמאס בעצם נתנה את התחושה למצרים ולקטרים, אגב, שהתבטאה גם בשיחת טלפון, שאמרו לביידן, סגור, עלינה, אין בעיה, עד סוף הרמדאן סוגרים לך את העסקה. כולם היו בטוחים ש-40 יום שהעסקה הזו נותנת תמורת כל חטוף, יום הפסקת יש תמורת כל חטוף, יביא איזה סוג של הקלה, ויהיה אוכל, ויהיה רמדאן, ואיכשהו יירגע, וגם הצפון יירגע, ויראו דברים אחרים. תראו כמה יחיא סינואר, בסופו של דבר תמיד יעדיף את הג'יהאד, וזה גם מה שאנחנו מסתכלים שהיה פה ברצועת עזה 15 שנה. תמיד הוא יעדיף את הג'יהאד. אם יש לו אפשרות לתת להם לרעוב, ולהפוך את העניין, ולהגיד לא בעסקה, ושיהודה ושומרון ידלק, ואגב, ידלק אגב, הקלות ישראליות מטורפות ביהודה ושומרון, שאנחנו רואים את הפיגועים, אני יודע, אתם מקילים ראש, אבל היה פיגוע בסילת הדייר, מטען על חיילי צהל, וזה פיגוע מאוד משמעותי. פיגוע לבנון. אבל מי שם לב, יהודה ושומרון, אתה יודע מה זה. אבל בוא נאמר ככה, יחיא סינואר רוצה להדליק את כל הזירות, ולא הולכת איתך לעסקה. מה אתה מבין מזה? שלא לחץ אותו מספיק. לא, עם סינואר אני מסכים לגמרי, כן. תגיד, בוא נדבר רגע. מה תעשה? הערב ב9:30 ברשת, הבאים לאורגך, הסרט שלך. קצת הכרתי את הסרט הזה דרך יער, זה יער ערך את זה, נכון? או, יפה, כן, יער התותח. כן, אז... יער ודני טנא ביים ואיציק נקש הפיק, והאמת שהם עשו עבודה נפלאה, אני מה שנקרא... מה הסרט? בפרונט. אני אגיד לכם, תראו, חשבנו איך אנחנו מרחיבים, איך אנחנו עושים הרחבה אחרי השביעי ה-20. ואותי הכי עניין זה המפלצת, זה הבנניות של הרשע, זה הרשע, הפתולוגיה של הרשע, לראות איך מייצרים מחבלים שם, ואת זה לא ראינו. הרי בסופו של דבר אנחנו כותבים פה סוג של היסטוריה, ולי חשוב להניח כאן את העניין הזה שגם ערביסטים וחוקרי שבק וחוקרי משטרה שהכירו את חמאס, בסופו של דבר שחיברו את הפאזל הופתעו, ואת זה רציתי להראות. וכשנכנסים לחדרי חקירות, שוב, נתנו לי קצת חקירות בלעדיות מחקירות של מחבלים, אבל הרוב היה על הרצפה בשעות של חקירות שאף אחד כמעט לא התעניין בהם. וישבנו ורקמנו את הפאזל הזה וראינו עד כמה הסיפור הזה הוא עוד יותר עמוק מה שאנחנו חושבים. כמה השנאה, כמה התעשייה, כמה ההכשרה, חברים, זה, ולהגיד לא מעורבים אחר כך, ולהגיד כאלה דברים, זה פשוט לא להבין את ה, להבין מה צמח לנו מתחת לאף. וגם, בין אם זה קשור לאסלאם או לא, יש כאלה חלק שאומרים זה אסלאם, יש מחבלים שלא יודעים בכלל סורות בסיסיות בקוראן, יש כאלה שמספרים לך מה הם באו באמת לעשות, והוראות הקרב והפקודות, תראו את זה בניירות ובפתקים, זה פשוט מפחיד, זה כמה ניצלנו בשבילה. מעניין, כי כל התחקירים שהיו בערך בסופה האחרון היה, זה הסתכם בבנגביר בגלל הר הבית. אתה ראית? צריך לראות, זה אירוע, זה אירוע גדול. הכל בגלל, אתם יודעים, הכל בגלל. חברים, אין בגלל. אחרי הסרט הזה אתה לא תביא בגלל. יאללה, מעולה. אבל אני אשאל אותך, כי אתה פרסמת בתחילת המלחמה איזשהו מידע מחקירה, שאמרת שחבר שלך שחקר איזה... נכון. שהם בנו על ההפגנות. מנוגע להפגנות, שההפגנות מאוד עודדו. עדיין עומד מאחורי הדברים שלי, ואני אומר לך שגם בתוך החקירות, אמרו את זה הרבה פעמים, שהחמאס וכל אנשי החמאס, וגם חלק מה שאמר זה בגלוי. חברים, השסע שהיה בישראל עודד אותם לתקוף. כך את דבריי, אני חותם על זה, ואגב, החוקר הזה שאני מדבר איתו, זה חבר טוב, אני לא אחשוף אותו, אבל הוא ממשיך לחקור, והוא אומר לי את זה כל הזמן. מי שבתוך חקירות יודע את הסיפור הזה. מי שמחכה לדעות שאנחנו אומרים, אתה יודע. צביקה, אנחנו באמת צריכים לשבת על הדבר הזה, בגלל שזה כמה רלביסטים מנסים, זה ה-common sense הכי ברור. לא, אבל אני שואל אותו כי הוא מביא את זה מתוך החקירות. לא, אתה צודק. אבל מה, זה common sense? מה, אתה עכשיו... לא, גם בלי שהנוחבות הסופיות יגידו לי את זה, אני יודע, שהנהגה שרוצה לצאת למתקפה, לוקחת את זה בחשבון. אפשר לחשוב באמת איזה תחכום צריך פה. צביקה יחזקאלי, ראש הדסק... תחכום, רק להסתכל בטלוויזיה ולהבין שהישראלים חלשים. צביקה יחזקאלי, ראש הדסק לענייני ערבים, חדשות 13, הערב, הבאים להורגיכם. תודה רבה לך. תודה, שבוע טוב. אנחנו באים לפרסומות.